איתנו אשר רוכברגר, ראש תחום המחקר בעמותה נכה, לא חצי בן אדם. שלום לך. שלום לך ולצופים. אז אני רוצה לשאול אותך, התשובה הזאת של שר האוצר היא מרגיעה? ממש לא. אנחנו ניהלנו ומנהלים מאבק להשוואת הקצבה לגובה של שכר המינימום, כי אנחנו סבורים שזה הסכום המינימלי שמספיק לנכה, כיוון שאם המדינה עצמה החליטה שבן אדם שעובד, המינימום שהוא מקבל למחיה בכבוד זה שכר המינימום הנוכחי, עוד כמה חדשים הוא יעלה עוד יותר, לא יכול להיות שבן אדם במוגבלות, שברוב המקרים הצרכים שלו אפילו יותר גדולים מאשר לבן אדם הרגיל הבריא, יקבל פחות מחצי. היום זה 48% משכר המינימום. אז אני רוצה לשאול אותך, אולי נכון לחבק את היוזמה הזו של שר האוצר, ולאמץ את המלצות ועדת זליכה, שכאמור עדיין לא סיימה את עבודתה, ואחר כך להמשיך במאבק להשוות את הקצבה לשכר המינימום. כמובן, כל הקלה במצב אנשים עם מוגבלות היא ברוכה. אבל כמו שאמרתי, אנחנו לא נשמור, לא נתאפק ולא נגמור גלל על זה ונמשיך במאבק. כי כמובן שאנחנו רוצים לדעת מה היו המלצות של ועדת זליכה, אף אחד עוד לא ראה אותן. כן, עוד לא עושימו את ועדתם. כן, כמובן, אבל המטרה הסופית שלנו, השוואת הקצבה לגובה של שכר המינימום. כן, אני רוצה לשאול אותך גם בין השורות של הדברים של שר האוצר, ואני מניחה שגם ועדת זליכה תתייחס לזה. האם לדעתך נכון שתהיה הפרדה בין נכים שיוצאים לעבודה ומתפרנסים ובין נכים שלא יוצאים לעבודה? ברמת קצבת הנכות שהם מקבלים. קודם כל, רוב הנכים שמתקיימים מקצבת הנכות לא עובדים. או לא יכולים לעבוד או לא עובדים. הם לא, יש כאלה שלא מסוגלים לעבוד, כי הרי גם המדינה הכירה בהם, הרי לרוב מ-235 אלף איש, רובם מוכרים על ידי המדינה עצמה, כי כאלה שיש להם אובדן 100% אי כושר הסתכרות. Okay. יש פה איזו דיכוטומיה, כשמצד אחד, אותה מדינה אומרת, אני מכירה בך כנכה 100% אי כושר הסתכרות, ואותה מדינה אומרת, לך תעבוד. Mm-hmm. אז יש אחוז יחסית נמוך, יחסית נמוך גם לעומת ה-OECD שעובד. גם אם אנחנו נגיע לממוצע ה-OECD, יותר מ-50% של האנשים, של הנכים, הם לא יעבדו. צריך לדאוג להם. אבל יש הבדל בין 100% נכות ובין 100% נכות ואי יכולת הסתכרות. זה לא בהכרח הולך ביחד. יש פה כל הסניין הזה של הנכות, זה מאוד אנכרוניסטי, זה דורש רפורמה מקיפה, כי יש פה הרבה פעמים בלבול בין נכות רפואית, אי כושר הסתכרות, גם בן אדם שיש לו מוגבלויות כאלה או אחרות, יש לו יותר הוצאות, הוא צריך טיפולים, הוא צריך תרופות, ברוב המקרים זה גם לא מכוסה בסל הבריאות הרגיל שלנו, אז היציאה לשוק העבודה, גם אנחנו כעמותה מאוד תומכים, אנחנו סבורים שחוק לרון הוא חוק לא טוב, גם הוא לא מאפשר לאלה שרוצים ומסוגלים לצאת לשוק העבודה, הוא לא מאפשר להם את זה. כן. וצריך לשנות בו הרבה דברים. אבל בד בבד אנחנו שומעים על קריאות, בין השאר גם ממשכן הכנסת עצמו, לצאת ולהעסיק בעלי מוגבלויות, ולתמרץ כמובן, מעסיקים בשמחה, בעלי מוגבלויות. בשמחה, והמדינה נותנת פה דוגמה טובה, ויש לשבח על זה, בזה שלפני כמה חודשים קיבלו תיקון שמחייב מגזר ציבורי להעסיק עד 5% אנשים במוגבלויות. ונדמה לי שהכנסת היא גם פורצת הדרך כן, בעניין הזה. כן, גם הכנסת עצמה פורצת הדרך בהעסקת האנשים. כמובן שכל מי שמסוגל לעבוד צריך לתת לו אפשרות לצאת לעבודה. גם אבל אם הקצבה תשתנה ברמת ההכנסה שלו? תראי, נכון להיום, מראשון בינואר, הדיסריגרד, זאת אומרת הסכום שמותר להרוויח לבן אדם שמקבל קצבת נכות בלי שהקצבה תופחת, הוא בערך
2,600 שקל בחודש, שזה די נמוך. כן. אז לפחות להעלות אותו לרמה שלבן אדם יהיה כדאי לצאת לעבוד. עכשיו אני רוצה... אבל אנחנו גם דואגים לאלה שלא מסוגלים לצאת לעבוד. ברור, ברור. אני רוצה לשאול אותך, אנחנו הזכרנו שהקצבה שניתנת היום לנכים עומדת על 2,432 שקלים. אני לא יודעת, למשפחה נגיד זה הוצאה של סופר לחודש. איך בפועל אנשים בעלי נכות מתקיימים? אתה הזכרת את התרופות והטיפולים שהם כמובן, צריכים לקבל. אין נכה, אין כמעט נכה שאין לו תיק בהוצאה לפועל. אלה שיש להם משפחות שתמכות בהם, יתמזל מזלם. אלה שלא, מצבם מחפיר. הרי ממה התחיל כל המאבק הזה שהתחיל חברי ועמיתי לדרך אלכס פרידמן? מזה שהוא קרא במקומון שלו ביפו על אישה עם מוגבלות קשה, שניסתה כבר בפעם השלישית, אם אני לא טועה, לשים קץ לחיי. אחוז התאבדויות בין אנשים עם מוגבלות הוא מאוד גבוה. על רקע כלכלי. על רקע, כן, כן. על רקע כלכלי. כן. כי תארו לעצמכם בן אדם שמרותק לכיסא גלגלים, שיש לו הרבה מכשירי חשמל, שתחלופת החומרים שלו בגוף היא שונה, והוא צריך הרבה יותר קור או חום מאשר בן אדם ללא מוגבלות, שיוצא כן. בבוקר מהבית, הוא חזר בערב מעבודה, אבל בן אדם שנמצא 24 שעות בבית, וצריך 24 שעות מזגן על קור או על חום, זה שונה לגמרי, זה ברור. חשבונות מטורפים, חשבונות חשמל. ברור. ומי שצריך להסיק... וקצבה שלא מכסה כלום. כן, ובן אדם שצריך להסיק למשל מטפל זר, הרי כל בן אדם כזה הוא מעסיק לכל דבר. אין הבדל ברור. בין חברה, בין מגזר ציבורי ובן אדם כזה. ומה שלמשל מקבלים כקצבת שרם, אם זה מכסה בערך קצת יותר מחצי מעלות המעסיק של מטפל זר. לכן כן. יש הרבה אנשים שלפי הקריטריונים זכאים לבן אדם כזה, אבל לא אבל מסוגלים לא להעסיק אותו. כן, או, או שעוברים על החוק. כן. עם כל המשתמע מכך. אשר רוחברגר, ראש תחום המחקר בעמותה, נכה לא חצי בן אדם. תודה רבה לך שבאת אליי. אני רק רוצה אליי. משפט אחד ברשותך. כן. 80% מהאנשים עם מוגבלות זה אנשים שהפכו לכאלה במהלך החיים. והמאבק שלנו הוא המאבק הפוליטי, כי אין פה ימין ושמאל, אין פה דתיים וחילונים, כי לצערנו וחס וחלילה כל אחד מאיתנו יכול להפוך לכזה, וזה אחד המאבקים שבעינינו המאבק הצודק, החברתי הצודק ביותר. כן. ותודה רבה ושיהיה חג שמח. תודה רבה לך וחג שמח. ובזה אנחנו...